מחשק אותי. חותם לי את התחת, תביא עוד אחד, בנורמי. תסתכלי לשיר לי את זה, אני לא סובב אותך, זה לא עזור לך, דה? תסתכלי לשיר לי את זה. שינה חברתית בדם, היא אוהבת להשין. לא רק מלשינה, אבל לא מתאים לבית שם. ותגשימי בדרכך את כל משאלות ליבך, ואז תגיד לקרין, מי ייתן ידך בידי, מי ייתן תביני אותי.